ועדיין יש בו משהו משובח. כל החברות שלך שונאות אותי, כל החברות שלי שונאות אותך, אבל אף אחת כבר לא עושה לי את מה שאת עושה לי במבט אחד. ממי, יש לי המון בעיות, תעשי לי סדר. למה לך כל הדמעות? זה קצת לא בסדר. מי את רוצה להיות? עוד אחת ממיליון, או שאת יעלום? אני כבר לא יודע.